איפה הילדים? בבריכה? מה קורה ילדים? אתם לא רוצים לצאת? לא. צאו מהבריכה. לא רוצים. מה זה? כל היום בבריכה? מהבוקר? כן. לצאת מהמים בבקשה. לא רוצים. אהו, צא מהמים. מה, אתה ילד בן 3? לא להתאבע. שירה חזרה. בואו, תצא מהמים. הנה שירה חזרה. אבא, מה קורה לכם? אבא, אתה נכנס גם? אה? כן, בטח, בטח. הנה, אני כבר, אני יוציא ציוד דברים של העבודה שלי. אה, יש שמש, יופי. יאללה, אני אכנס איתכם. רוצה להיכנס? רוצה להיכנס לבריכה? יאללה, בואי תיכנסי. אייל גולן? לצאת מהמים בבקשה. לא!